שלום, כאן מורם. אני שחקן פוסל עם שתי ידיים. בבקשה. אז נתחיל עם הסרטון. סל אחד יש. בואו נראה אם סל שני יש גם. פגעתי בקיר, בתקרה. עוד אחד, קלתי, שם פה. הדברה, בוא נעשה הדברה, יאללה. הדברה אחת יש. עכשיו פה אני רוצה קראתי סלום חלק עוד אחד ועכשיו שתיים אנחנו צריכים לסיים את הכדורסל, וביי ביי.